אז כל הסטיגמות אני דרגת קצין, אתם דרגת רבן. בכל יום אני מסמן את טריטוריה, יושב שקטות ממי לא יעשו היסטוריה. ברביבי כל הסטיגמות. זו סתיו עכשיו נכנסת, תרים את הפה ותנגב, נפלה לך הלסת. לא לפנות אני מבקשת, חשבת עוד סתומה שלא תיפול אצלי ברשת. נמרה כזאת הורסת, 30 ועוד טיפה פצצת עולם לא מתביישת. טורפת ממתקים ואם זה מר אז לא תואמת, הכל על השולחן ורק אמת אחת אומרת. פיפי, אתם יושבים ומרחלים? פיפי, זה לא מזיז זה רק מרים. פיפי, אני לא ברבי על חוטים, אני אחת ויחידה.